רוצה לצלם את זה מקרוב. מה קורה? מה קורה מהנדסים? הכל בסדר? איך אתם? רגע, תן לצלם. איפה לחיה? מה קרה היום אתה מחויב? רגע, שנייה, תן לעשות צילום. שלום. והמחלות, וזה האחרון שיעשו איתם. תודה לך, שבת שלום. מה קורה מאיר? אתה מסריט לנו? אנחנו מסריטים אתכם, כן, היום זה יום ההסרטות. אל תן, את יכולה להישאר. אחלה עבודה עשיתם. אחלה עבודה. באמת מאיר, אתמול דיברנו עליך. זה שווה לי הכל. אם אתם מרוצים, אני יותר ממרוצה. אמרנו, וואלה, עשית דברים שלא היינו מגיעים אליהם לבד. נכון, זה בדיוק הערך המוסף. שכאילו בחיים לא היה עולה בדעתנו, אתה יודע, לעשות כתום או